שלום, הנושא הפעם הוא פתרון משוואות ריבועיות על ידי פירוק לגורמים. נתחיל בפתרון כמה בעיות לדוגמה. נניח שנתונה לנו הפונקציה f של x שווה ל-x בריבוע ועוד 6x ועוד 8. אם נסרטט את הגרף של הפונקציה f של x, הגרף ייראה בערך כך. הסרטוט אינו מדויק, אך הגרף יהיה פרבולה, הוא יחתוך את ציר ה-x בשתי נקודות, כאן וכאן. המטרה שלנו היא למצוא את ערכי שתי הנקודות האלה. כאשר פונקציה חותכת את ציר ה-x, משמעות הדבר היא ש-f של x שווה ל-0. שימו לב, זה ציר ה-f של x המוכר לכם כציר ה-y. כאן f של x שווה ל-0. כדי לפתור את המשוואה, נציב 0 עבור f של x. נקבל את המשוואה x בריבוע ועוד 6x ועוד 8 שווה ל-0. נראה כאילו אפשר לפתור את המשוואה בקלות. אך מה נעשה עם הביטוי x בריבוע? נסו לפתור בעצמכם. מה שעלינו לעשות הוא לפרק לגורמים את הביטוי x בריבוע ועוד 6x ועוד 8, ולרשום אותו מחדש בצורה של x ועוד משהו כפול x ועוד משהו. וכמובן גם הביטוי הזה שווה ל-0. הפעם נראה מהי הדרך או השיטה שבה פותרים משוואות מסוג זה. בסרטון אחר נסביר את ההיגיון שבשיטה. בינתיים תוכלו לנסות לפתוח את הסוגריים ולחשב את המכפלות, וכך תבינו איך השיטה עובדת. ננסה למצוא את המספרים החסרים בסוגריים. לפי המקדם של x במשוואה, המספר 6. נחשוב אלו שני מספרים, כאשר מחברים אותם סכומם הוא 6, וכאשר מכפלים אותם זה בזה מכפלתם היא 8. נבדוק אלו מספרים הם הגורמים של 8. הגורמים של 8 הם 1, 2, 4 ו-8. ובכן, 1 כפול 8 שווה ל-8, אך 1 ועוד 8 שווה ל-9. אלה אינם הגורמים המתאימים. 2 כפול 4 שווה ל-8, ו-2 ועוד 4 שווה ל-6. אלה הגורמים המתאימים. נוכל לרשום אם כן x ועוד 2 כפול x ועוד 4 שווה ל-0. אם מכפלה של שני ביטויים או שני מספרים שווה ל-0, משמעות הדבר היא שאחד מהם או שניהם שווים ל-0. נכון לומר לכן ש-x ועוד 2 שווה ל-0 ו-או ש-x ועוד 4 שווה ל-0. זו משוואה פשוטה ביותר. נחסר 2 משני אגפי המשוואה ונקבל x שווה מינוס 2. במשוואה השנייה אנחנו קבלים x שווה מינוס 4. אם נציב כל אחד מערכים אלה במשוואה המקורית, נראה שהשוויון מתקיים. נבדוק את המשוואה עם מינוס 2. תוכלו לבדוק בעצמכם את המשוואה עם מינוס 4. ובכן, מינוס 2 בריבוע ועוד 6 כפול מינוס 2 ועוד 8. מינוס 2 בריבוע שווה ל-4 פחות 12, נכון? ועוד המכפלה 6 ו-2 ועוד 8 שווה ל-0. אם תציבו מינוס 4 במשוואה, תראו שגם כאן השוויון מתקיים. שמתם לב ודאי למשהו מעניין. למשוואה הזו יש שני פתרונות. הדבר אכן הגיוני משום שהגרף של f של x חותך את ציר ה-x בשתי נקודות שונות. נפתור עוד בעיה. מה אכפת לכם? עוד בעיה אחת וזהו. סתם. נניח שנתונה לנו הפונקציה f של x שווה ל... 2x בריבוע ועוד 20x ועוד 50. אם נרצה למצוא את הנקודות שבהן הפונקציה חותכת את ציר ה-x, עלינו להציב f של x שווה ל-0. נרשום את המשוואה המתקבלת כש-f של x באגף הימני והביטוי כולו בשמאלי. 2x בריבוע ועוד 20x ועוד 50 שווה ל-0. משוואה זו שונה במעט מהקודמת. במשוואה זו המקדם של x בריבוע הוא 2 ולא 1, אך לנו נוח יותר כאשר המקדם הוא 1. נחלק אם כן את המשוואה כולה, את שני האגפים ב-2. המשוואה המתקבלת היא x בריבוע ועוד 10x ועוד 25 שווה ל-0. הכפלנו את שני האגפים בחצי, פעולה זהה לחלוקה ב-2. כמובן חצי כפול 0 שווה ל-0. נמשיך בפתרון המשוואה בדרך המוכרת ותוכלו לנסות עוד משהו. נרשום x ועוד משהו כפול x
ועוד משהו שווה לאפס. שני האיברים החסרים האלה, סכומם צריכים להיות 10, ומכפלתם זה בזה צריכה להיות 25. נחשוב מה הם הגורמים של 25. ובכן, הגורמים הם 1, 5 ו-25, נכון? זה הכל. נבדוק, 1 כפול 25 שווה ל-25, ו-1 ועוד 25 שווה ל-26, לא ל-10. נמשיך, 5 כפול 5 שווה ל-25, ו-5 ועוד 5 שווה ל-10. המספר 5 הוא אם כן הגורם המתאים. שני הגורמים בעצם, ואנחנו מקבלים x ועוד 5 שווה ל-0, או x ועוד 5 שווה ל-0. מספיק לרשום את השוויון פעם אחת, זה אותו דבר. ובכן, x שווה ל-מינוס 5. מהי הצורה הגרפית של פונקציה זו? למדנו זה עתה שפונקציה ריבועית חותכת את ציר ה-x בשתי נקודות. אך למשוואה הזו יש פתרון אחד בלבד. מסתבר שהפרבולה נראית כך. אם זו הנקודה מינוס 5, מסתבר שהפרבולה נוגעת בציר בנקודה זו וממשיכה כלפי מעלה. במקום שתי נקודות חידוך, לפרבולה יש נקודת חיתוך אחת עם ציר ה-x ונקודה x שווה מינוס 5. נבדוק אותה באופן אלגברי את הפתרון שלנו. x ועוד 5 כפול x ועוד 5. נכפיל ונראה האם השוויון מתקיים. מכפלה הזו שווה לסכום המכפלות x כפול x ועוד 5 ועוד 5 כפול x ועוד 5. x ועוד 5 שווה ל-x בריבוע ועוד 5x ועוד 5x ועוד 25. זה שווה ל-x בריבוע ועוד 10x ועוד 25. ובכן, הפתרון שלנו נכון. כפי שאמרנו, נסביר את ההיגיון שבשיטה זו בסרטון אחר. נפתור בעיה נוספת, והפעם נעשה זאת בזריזות. קדימה, קדימה, קדימה. נניח שנתונה לנו משוואה x בריבוע פחות x פחות 30 שווה ל-0. כמה פעם אנחנו מחפשים שני מספרים שסכומם שווה למקדם, מינוס 1, נוכל לרשום אם כן a ועוד b שווה למינוס 1, ו-a כפול b שווה למינוס 30. נחשוב אותם מה הם כל הגורמים של 30. נרשום אותם, 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ו-30. וואו. שימו לב, יש לנו כאן דבר מעניין. מאחר ש-a כפול b שווה למינוס 30, אחד הגורמים האלה חייב להיות מספר שלילי. לא ייתכן ששני המספרים האלה שליליים, משום שמכפלתם תהיה במקרה זה 30 פלוס. המכפלה a כפול b היא מספר שלילי. כלומר, ההפרש בין שני הגורמים שאנחנו מחפשים חייב להיות מינוס 1. נוכל למצוא בין הגורמים האלה כמה זוגות שמכפלתם 30. אך זוג המספרים היחיד שההפרש ביניהם הוא 1, הם 5 ו-6. מאחר שהמקדם הוא מינוס 1, הגורמים המתאימים יהיו מינוס 6 ו-5. והמשוואה היא x פחות 6 כפול x ועוד 5 שווה ל-0. נחזור ונבדוק. מינוס 6 כפול 5 שווה למינוס 30. יופי. ומינוס 6 ועוד 5 שווה למינוס 1. גם מתאים. פתרון שלנו נכון. ככל שתתרגלו את הנושא, גם אם בשלב זה לא הכל ברור לכם, תראו את ההיגיון שבשיטה. ובכן, הפתרונות המתקבלים הם x שווה 6 או ו-x שווה מינוס 5. אתה תוכלו לנסות לפתור בעצמכם משוואות ריבועיות על ידי פירוק לגורמים. נמשיך לאחר שתתרגלו את הנושא. בהצלחה!